המסכות ביום יום הן מזויפות. מאז ומתמיד אנו עוטים מסכות. כדי לגלות את האני האמיתי שלי, צריך לשים עלינו את כל המחסומים. והמסכות כמובן, שאנו שמים על עצמנו, רק כדי להתאים את עצמנו לחברה שמסביבנו. בין אם זה ליד החברים או בעבודה שלנו, אנו שמים מסכות כדי שהחברה תקבל אותנו. כדי להבין מי אנחנו באמת, אנחנו צריכים להוריד מעלינו את כל המסכות, ולהתחבר לעצמנו ולאני הפנימי שלי. כדי לדעת מי אנחנו באמת, אנחנו נדרשים להתקרב אל עצמנו, להוריד את כל יו! שנים, ללמוד להכיר את האני הפנימי שלי, בנוסף על ידי מה. יואו, למה אני תמיד שוכחת אותה? ביי, אמא. תסתכלי לאן את הולכת! נעמה, בואי חיים שלי, בואי. כן, בואי. נו, אז מה קורה? נא לפתוח ספרים בבקשה. ליאל, למה את לא פותחת ספר? סליחה, קדימה. היום אני אדבר איתכם בעצם על עבודת ההגשה שלכם, שתהיה בנושא מי אני, אוקיי? למה המורה לאנגלית לא מוחקת? עכשיו שימו לב, מי אני? בעצם המסכות הן עכשיו חלק מאיתנו, ואני רוצה שאתם תבינו מה אני ומה המשמעות שלי כאן. הוא אמר לי להתחיל. יואו, תקחי אותי אולי. זהו, אז חשבתי על זה בראש אם אני הולכת... אומייגאד, איזה מוזרה. איכס, מה נראה שהיא באה לכאן ככה? וואו. יואו. היי, מה קורה? אומייגאד, נהיה עמוס פה, בואו נלך. כן, עמוס, בואו. מה, לאן אתם הולכות? רק הגעתי. אבל חכו, לאן אתם הולכות? רק עכשיו באתי. חכו לי, אבל לאן אתם הולכות? רגע, למה חכי לי? מה יש לכם? מה נראה עכשיו באה ככה? כן, תראי איך את נראית. תגידי לי מה את נורמלית? איך את לא מתביישת ולא הולכת כמה רגשות? סוף סוף חשפת את הפנים האמיתיות שלך. אז ככה את נראית. נעמה, קומי. נעמה, סליחה, לקום בבקשה. לקום, תודה. נעמה, היי, את רוצה לעשות איתי את הפרויקט על מי אני ביחד?
שכל אחת צריכה לעשות על עצמה ולא על אף אחד אחר. טוב, לא משנה, נסיים לך. מעלינו את כל המסכות, להתחבר לעצמנו ולהניע פנימי שלי. כדי לדעת מי אנחנו באמת, אנחנו נדרשים להתקרב אל עצמנו, להוריד את כל החליפות שהתכסינו בהן במהלך השנים, וללמוד להכיר את ההניע הפנימי שלנו. בנוסף, על ידי המחקרים שנעשו, שלום בנות, בוקר טוב. אז אני רוצה דווקא להתחיל עם העבודה שנתתי לכם על מי אני. מי רוצה להיות הראשונה שתציג את העבודה? שלום נעמה. אוי, הגעת בדיוק בזמן. בואי את תהיה הראשונה שתציג את העבודה. בבקשה. אז בעצם הנושא של הפרויקט שלי זה מי אני. במהלך העבודה גיליתי שכל מיני אנשים תודה רבה לנעמה, כל הכבוד, את יכולה לחזור למקום. לא, תגידי, איך היה? היה מערבב. כן, ממש יפה. מה זה עליפה? מה הולך? תהילה, מה קורה? הכל בסדר? כן. התגעגענו אלייך. כן, ממש התגעגענו אליי. מאוד התגעגענו. כן. מאוד. יואו, איזה מסכנה. אני אחכה לך. אומייגד, אתם ראיתם את הפרויקט של נעמה? כן, מצב שהיא עשתה את זה לבד. כן, מתי מילה פרויקטים מהילדה הזאת? היא בטוח הייתי גם מהאינטרנט. אני לא מאמינה שאנחנו צריכות להיות חברות של ילדה בגלל שאף אחד אחר לא רוצה להיות חבר שלנו. כן, מה זה? אתן יודעות שאתמול היא רדפה אחריי ורצתה שאני אעשה את הפרויקט? כן, מתאים לה. זה לוזרית. מתבקת. היא מלא, שונאת אותה. אני לא מאמינה לכם. אתם לא אמיתיות. תורידו את המסכות מהפנים שלכם. אתם מזויפות. כולם כבר מדברים, למה את עוד נשארת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש. ממה את מפחדת? אין מה לחשוב כשהוא אומר אין זמן יפה יותר, הביא את היום. אליי, להסתכל אליי,